אז אני עכשיו נכנסת הביתה אחרי ששבוע לא ראיתי את אמא שלי. ואני ילדה של אמא וזצור. התגעגעתי אליה. שלום! איזה פרח ספרים, דקתי באוסקר. דקתי. תראי לי. דקתי באוסקר, בגרמי. מי הגיע אלינו? מה קורה הרבה שנים? אני קצת חולה. אני יודעת, כי זה היה כאילו שבועות סופר לחוצים ועמוסים, ומלא אדרנלין בגוף, ואני יכולה להגיד לכם שהרבה זמן לא נהניתי ככה. אחד השבועות הכי כיפים שהיו לי, אני נהנית ברמות. אני מרגישה שאני חוזרת לעצמי, ושאני כאילו באמת מפציצה כמו שאני יודעת להפציץ, שאני פחות כבר מנסה להרשים ופשוט יותר נותנת עבודה. ועכשיו אנחנו כאילו ביומיים חופש, זה כאילו שישי שבת, ווואי, זה לא כיף לי, שעמם לי. בוקר טוב, אני עכשיו בדרך לסטודיו להתאמן על הריקוד, אז ככה אני אעדכן, בואו נראה, אתם כבר תגידו אם השתפרתי או לא. אני מרגישה בתחושה שלי שכן, עדיין יש לי עוד לאן לשאוף להגיע. עכשיו אני הולכת לשיעור ריקוד, אני לא סתם, אני באמת הולכת לשיעורי ריקוד בשביל להצליח להופיע על הבמה עם הלהקה שלי חברים. כשהתחלתי את הקורס של הלהקות הצבאיות בכלל לא דיברתי איתכם ולא התקנתי שום דבר. לא, והבנות החצופות האלה, אני כותבת להם בוואטסאפ, כאילו בנות, אני מתגעגעת אליכם, עכשיו ראיתי אותם אתמול. אין תשובה, אני כאילו מתגעגעת לבד. כותבת הודעה, הם לא עונות. וחשבתי על הבנות ועל זה שאני כזה לא התראיתי איתן מלא זמן, ואני בקושי בטלפון בכלל, אני לא מדברת אפילו עם ההורים מרוב העומס שיש לנו. זה לגמרי שווה את זה, ואני אחזור ללהקת בנות סופר אנרגטית ועם ככה הרבה מוטיבציה. אמיליה, אני מאמינה בך, את חזקה, את מדהימה, את עומדת להיות רקדנית. הכל בשבילכם. ובשביל שניצן קייקוב לא יכעס עליי. וכל ההפקה על זה שאני, אין לי כושר ואני לא יכולה להופיע. זהירות לא להיפצע. 10 חזרות, רגע, זה אחד שנפלת גם? או ש... לא, זה היה 9. אז זה סבבה. אני מרגישה כמו איזה סטוקר שלהם, תענו לי. אני משתפרת, אני עוד לא קרוב. וואי, צריכה לדבר אפילו. אני עוד לא קרובה למה שאני רוצה להיות, אבל לאט. אני אוהבת אתכם, אני מתגעגעת, מה, אנחנו יום ראשון לא ביחד אחרי שבוע, מה? רק אני מתגעגעת, שיזהרו ממני. זה נשמע שכל הזמן צריך להיות מושלמת, וכל הזמן לעמוד בכל הציפיות. זה לא תלונה, אבל זה כאילו... זה קשה. נכון. כשרוברטו פנה אליי והסביר לי את מה הולך להיות, אני חשבתי שזה מאוד מוערך, שחושבים גם על הצד הנפשי והפסיכולוגי, ומבינים כמה זה חשוב בהתמודדות. הכל קרה בבום, אני אפילו לא זוכרת מתי כאילו החיים שלי השתנו ככה. כן. כאילו יש איזו תחושה שאנחנו צריכות כזה לספק את הסחורה שאנחנו מביאות. שאם בחרתם אותנו, אנחנו צריכות כאילו להוכיח את עצמנו. אבל אם אני במחזור, אני חולה כמה... מעניין, אנחנו זמרות, ככה המורה שלנו בתוך כל זמרות, אתן זמרות כשאתן חולות. זה קשה לבן אדם מבוגר לעמוד מול כל הציפיות האלה, המקצועיות, ופה הן כל כך צעירות גם. את לא יכולה רגע לשקוע, את חייבת כל הזמן להיות ספץ. אתם בשנים של בגרויות. בצילומים וזה, ומלא חזרות וכוריאוגרפיה וזה, ואז אוי, כאילו יש לי בית ספר, יש לנו יום צילומים ויש לי מתכונת בעברית שאני לא יכולה לפספס. כל אחד מהם, בין אם זה בבית ספר ובין אם זה פה, מטילים עליי וטו ואת לא יכולה ללכת. כן, ואני נמצאת
וואו, אני לא יודעת מה אני עושה. אז כרגע אני עושה איזו החלטה, ואני עושה ביני לביני את המתמטיקה של מה אני מפסידה, מה אני מרוויחה. אני כאילו לא אצליח להגיע לקליפ כאילו כמו שכל הבנות רוקדות. אני חושבת שכל אחת מהן היא שונה. מאוד חשוב, כל אחת בפני עצמה, רגע להיות מדויקת לעצמה. העולם הזה זה נראה כאילו כביכול נוצץ וורוד, אבל אנשים כאילו לא רואים את מאחורי הקלעים. ואנשים כרגע בחיים שלכם לא יודעים את זה? משפחה, חברות קרובות. אנשים קרובים, כן. מרגישה כוכבת חשאית. לזרוק אותם לעולם מקצועי, זו כמות לחצים עצומה. פתאום יתחילו ללכת אחריכן, ואי אפשר להיכנס לסופר. לי ממש כאילו חשוב לי גם החיים האישיים שלי והפרטיים, אבל כשילדים נגיד באים להצטלם איתי וזה, באמת זה עושה לי טוב, כי אני אומרת לעצמי, יואו, עשיתי להם את היום. אני כשהם מבקשים ממני, אני כזה, יואו, אני יכולה גם להצטלם איתכם. לא משנה מי אני אהיה, אם אני אהיה דונלד טראמפ, אני לא מעל אף אחד, כולנו בני אדם. יש אנשים שעולה להם, כאילו למה אנשים כאלה מקבלים במה? בסדר, אבל זה לא יקרה לנו, כי יש לנו אחת את השנייה, ככה אם מישהי יעלה לה קצת, ניתן לה איזו סטירת התעוררות. תן פה, אבל אחת בשביל השנייה, באמת, יש כבר משהו ממש חזק. הן צריכות סיוע, הן צריכות תמיכה. הדינמיקה הקבוצתית יכולה להיות משהו שמאוד תומך ומרומם. אני מקבלת פה את הרובד הזה של אנחנו פה אחת בשביל השנייה. כן, כן. אני חושבת שזה דווקא טוב שהחשיפה הראשונה שלי זה עם עוד 3 בנות, שאנחנו יכולות לחזק אחת את השנייה ולהיות שם אחת בשביל השנייה. זו ההזדמנות שלנו באמת להראות מה אנחנו מסוגלות, ואנחנו באמת יכולות, וכאילו באמת, אנחנו יכולות לטרוף את העולם. חיים. באמת. זה רק עניין של זמן. יש לנו צילומים לקליפ, ויש לנו גם אירוע חשיפה מאוד גדול. כאילו המון דברים מטורפים. הולך להיות פה משהו מאוד עוצמתי, זה בעיניי מדהים. היום אנחנו מצלמות את הקליפ, זה ממש מרגש. אנחנו היום בעצם רובוטים. אנחנו נכנסים, ויש צוות שלם של אנשים, שכל האנשים האלה באו בשבילנו. אמא, אתם לא מבינות כמה אני מתרגשת. שהחיינו וקיימנו, איך אומרים שהחיינו והגיענו וקיימנו לזמן הזה. הם ראו את הבטרפליי שפה על הקיר? יהיה לנו קרוון. יהיה לנו בגדים. חדר הלבשה עם השם שלנו. וואו, זה אשכרה קורה. בטרפליי, בואו לעשה, זה מטורף. מי מספר להם שאנחנו כרגע נוסעות על רכבות? מספר להם שאני נוסעת על קו 133 בחיפה. שמעת תלונות? לא. אני רוצה להוכיח לאנשים שהן באמת טובות, הן לא סתם איזה גימיק, לא סתם אנחנו עובדים כל כך קשה. כרגע מיקה על הסט, וקשה, אנחנו רעבות מאוד. בנות, אתן רעבות? מאוד. הגענו כאילו ב-4 בבוקר ועד עכשיו לא עשינו כלום. אני חושבת שנעשה עצומה. כן, נעשה מרד. לא מצטרפים לקליפ. אני לא בטוח שהן מבינות את כל הדבר. הן לא רואות את המאחורי הקלעים כמו שאנחנו רואים את המאחורי הקלעים, יש להם מאחורי הקלעים שלהם. הכפפות קצת מקשות עליי. יאללה, השעה כבר 11:45. צריך לעשות סוויץ' בראש, להבין שאתה פה לעבודה וזאת העבודה בעצם. בגלל שהן 4, זה פי 4 יותר קשה. אז אי אפשר לזוז. בואי נרקוד. אי אפשר לזוז כל כך. בנים 3. אני מפחדת שאני... החלפנו לדעתי 100 לוקים לכל אחד עד שבאמת נסגר. נשים בגיל הזה עם שריטות ומחשבות ודעות ורצונות. אנחנו לא ישנו לפני היום צילום הזה. בכלל. היינו צריכות לקום ב-4 בבוקר. לפני לא הלכנו לישון, היה לנו מדידות ב-10 בלילה, סיימנו ב-11, והנה אנחנו על 0 שעות שינה, ויום צילום של כמשהו כמו 18 שעות. אז קצת אני סובלת. אי אפשר להיות יפה ושהכול קל, צריך להיות כואב נורא. אימא'לה, ראיתי אותך במצלמה, אוי, קיבלתי התקף לב. לא לפנות, שיגעו את הרבי. זה כסוף מדי וזה שחור מדי ואין נעליים וכן יש נעליים. המוח שלי נוזל, הוא פשוט נוזל. היי, בטרפליי. let's go. טוב, בנות, אני אמקם אתכם. אמיליה יכולה לעמוד כאן בבקשה מקדימה. ליאן, את יכולה לעמוד מולה. מיקה, את פה, ואת בבקשה מולה. נראה לי שזו להקת פופ הראשונה שאני עובד איתה. למה את לידי? למה את לידי? קחי את כל הפוקוס. ויש רגישויות, ויש דברים שאתה צריך לשים לב אליהם, שאתה לא שם לב אליהם לרוב בסולואים. מה הקונספט של הקליפ בכלל? אני אהבתי את כל כאילו משהו עתידני. לא ממש זוכרת. אני לא כל כך ידעתי את התסריט פשוט. קשור לאילומינטי, אני לא ממש
הבנתי את זה. אז יש בעצם כזה אנשים האילומינטי שרוצים להחתים אותנו. אנחנו זה הבובות שמייצרים במפעל ייצור, שעושים אותנו איך שרוצים לעשות, וכאילו מעצבים אותנו להיות הבנות המושלמות. אנחנו באיזשהו שלב פורצות את הכבל שבו הוא שולט בנו. בהתחלה אנחנו נותנות להם קצת לתכנת אותנו, קצת לשחק איתנו, ואז אנחנו מראות להם שאנחנו לא מסוג האנשים שיעשו את זה. אבל עצרי, זה בדיוק מה שקורה עכשיו. אני זורמת, את מבינה? אומרים לי מה אז אני עושה. נכון שזה כמו פרודיה עלינו, אבל מה יותר טוב מאשר לצחוק על עצמך ולעשות סטלבט על הדברים. באיזשהו אופן זה מאוד דומה למה שעשו לי, אבל אני חושבת שגם זה דומה הסוף, שבסוף הן שוברות את כל החוקים, מנתקות את כל החבלים ואומרות, אני עומדת לעוף כמו פרפר חופשי, כי אני איי בטרפליי. אנחנו לא בובות. לכל אחת מהבנות יש דעה, ואנחנו מביעות את הדעה שלנו. עברתי שינוי. יש איזה גג מסוים, ביקורת על עולם הפופ בעולם, שמהנדסים את האומנים. אז פה הן לא נראות אותו דבר, והן לא שרות אותו דבר, והן לא רוקדות אותו דבר. זה למה, כאילו, הקליפ הזה הוא עם ביקורת כל כך נכונה על העולם הזה, שאף אחד לא יהנדס אותן. תני בראש מכאן. וואו, אימא'לה. אני חושבת שנהיו לי שפשופים בפנים מאוד חזקים. אני מגיל צעיר לומדת מה זה לעבוד כמו חיה ולא להתלונן על זה. כאילו, בואי תעשי את מה שאת עושה בצורה הכי טובה שיש. את בחרת, תעשי את זה הכי טוב ואל תתלונני. כאבי ברכיים, כאבי רגליים, כאבי צוואר. אם אנחנו נשב, אנחנו יותר נתעייף, וזה גם בכללי, זה לא טוב. תגידי לי, מה אכפת לי? תאמר לך שאני אעמוד בלי זה להתעייף? כל פעם מתאבא מציבה רף, ואז הן צריכות לעמוד ברף. אהלן נויה, תעשה אותנו גאים. אני מגיל איזה 5 רוקדת, אז אי אפשר בכלל כזה להשוות. קאט, וואו! מטורף. נקסט. תתעדו, הבאה בתור. יאללה, צוברת חיים שלי! 30 צוות מולי, קצת מבייש אותי. יש אותה. יש אותי. מחשבות טובות. אני הרקדנית הכי טובה פה. מצלמה? זה פלייבק. Let's go! היי! היי! זה לא היה קל, אבל נכון, אני משתפרת לאט-לאט. שלם. מי המאמין שהיא לא רקדה בחייה? אני נראית קצת כמו לטאה, אבל אני שמחה מאוד על התוצאה, כי באמת זה לא ריקוד פשוט. יאללה, תני בראש, אני אקטע בראש. תודה היום. יאללה. פתאום התחלתי להרגיש מיגרנות ועייפות וחולשה. מה יש לך, אמיליה? מה יש לך? איפה יש פה? אני לא יכולה שלא תרגישי טוב. אמיליה, מה קרה לך? מה יש לך? אז דחפתי את עצמי לקצה, הגוף שלי כבר לא יכול לשאת את זה. אמיליה, מה קרה? אני אומרת לך, אני בגלל זה לא הלכתי הביתה, אני יודעת מה. את לכי הביתה. אני לא הולכת, נראה לך? אני לא יכולה להרשות לעצמי, אתם לא פתינים. את צודקת, את לא יכולה להרשות לעצמך. עמית. מה אני אעשה? יש קליפ לצלם, מה אני אעשה? את לא רוצה להשתתף בקליפ? לא, עמית, מה זה הדברים האלה בכלל? אתה נותן את הנשמה שלה, אני בהלם. כמובן שיש לה רצון להוכיח, בטח שזה קליפ ראשון ואני בשיא ההתרגשות, ואין לי שעות שינה, ואין לי קצת זמן להירגע. ממה התעלפה? מה קרה? לא יודעת, עומס, לא הרגישה טוב, הן גם לא אוכלות. רגע, אמיליה, מה את מרגישה, ממש? מה את מרגישה? קליפ ראשון, זה הדבר הראשון שאני עושה, ופתאום הנפילת מתח הזאת. פרפקציוניסטית, ולקחת את זה כאילו גם למקום? האחרון שרציתי שיקרה עד שיש לי יום צילום וקליפ ראשון. אומר אלוני שהוא נחשב אגדה, וכל הצוות והאנשים, וזה בעצם החותמת שלי. אם הייתי רוצה לעשות להקת קקמייקה, אני יכול לעשות את זה ב3 דקות. הם לא יעמדו בזה. שלא יופיעו. הם לא נושמות. שישבו, שבו בבית. לא סתם לקחתי זמרות שכל אחת רוצה להיות כוכבת בפני עצמה, פרפורמרית בפני עצמה, זמרת על בפני עצמה. 1 מ-4 זה יותר קל מאשר 1 לבד, כן? אז זה אומר שהן לא מוכנות. כוכבת זה state of mind, ואני עכשיו בוחרת להיכנס ל-state of mind של כוכבת. אין לי מושג
מה יקרה פה. זה מפחיד, אני לא אשקר, כאילו... טוב, בנות, כולן מוכנות, מסודרות. ברגעים האלה אני הכי כאילו פורחת וזורחת. אוקיי, זה המאני טיים. יש סטנדרטים ללהקת פופ, והתוצאה תדבר בשם עצמה. הם קרעו את הברכיים, הם כחולים בכל הגוף, אבל אם עכשיו הן לא יהיו טובות, מתי זה יקרה? הן חייבות לבוא בבום, זה לא שמכירים אותן, הן כאילו הן אנונימיות. לא מתואר מספיק. כואב לי הברכיים שלי. יש שם איזה... שנייה, אחי, שניונת, בסדר? יש שם איזה חוסר סנכרון. כן, הנפילה למטה לברכיים לא הייתה אחידה, אמרתי לה לעבוד על זה. אנחנו ב3 שעות עיכוב, אין לי זמן לצלם דברים שאני יודע מראש שהם לא ייכנסו, אז אנחנו נרגיש פעם אחת את הטייק של הריקוד, ובמידה וזה לא יעמוד בציפיות, אז אנחנו נאלץ לוותר על זה. פעם אחרונה, אין עוד פעם. בסופו של דבר, זה תחרות. 1 נגד 4. אין מה לעשות, אלה החיים. יאללה, let's go. ומצלמה, פלייבק. מה אתה מקליט? למה ללכלך? צא לי מעברית. מבקר אופנה, מבקר כושיר, כן. אתה לא מפחיד אותי, אתה לא מפחיד. מנסה להיות קצת פרובוקטיבי, סכינים שלופות, בבא אגרסיבי. חי אותי שעות, בבא אובססיבי. אתה בא ברעש, למה בכלל באת? אל תגיד לי זה לא יפה ככה, יפה לי גם ככה, יפה לי הכל. ספר מה חלמת בלילה למי שאכפת לה, שחרר לי את הראש אז. מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? וואלק, מי אתה חושב שאתה? תקראי הכל וגם אל תגיבי, נאומים שעות כאילו אתה ביבי, עוד מילים ריקות עזוב אותך חביבי, אתה מבאס לי את הווייב. אל תגיד לי זה לא נכון ככה, נכון לי גם ככה, נכון לי הכל. ספר מה חלמת בלילה למי שאכפת לה, שחרר לי את הראש. מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב? מי אתה חושב? מי אתה חושב שאתה? וואלק, מי אתה חושב שאתה? עוד תגובות ועוד תגובות, מתי אתה ישן בכלל? מקלל או מקולל, בטוח משהו מקולקל. כותב וכותב וכותב על כמה אתה לא אוהב כל מה שאמרת כואב, מילים יכולות לשבור לב. בפרק הבא ב-I Butterfly. אתם תופיעו בליין שהוא מאוד חזק ומאוד מוכר. טוב, נשבעת לי. לא, באמת שאני בהלם. רוברט חייב להשאיר את ההופעה שלכם. אתן מפוזרות יפות שלי. צעד אחד אחורה בכל האנרגיה. על מה עבדתם חצי שנה? אין, זה לא יכול לקרות הדברים האלו. זה נראה לא מקצועי. ליאן ומיקה בעיקר. הם בחו עד לפני שעה. אין לנו ניסיון. אין לנו ניסיון. זה גישה לא של כוכבות, כוכבות רשת מקסימום. אני רוצה לראות, ואז אני אחליט. אם לא, לא יהיה לכם השקה לסדרה. יש לי שותפה, היא חריפה כמו איזה כוס של אלכוהול. אם אני יוצאת אז היא גם באה
רוקדת, טוקה. גם אתה בסוף תיפולה, טוקה.